ערב יום כיפור, כמה שעות לפני היום הגדול והנורא, והחרדה והפחד והאימה גדולים ביותר. בשנים הקודמות היה לנו דרכים איך ברובה מדרת מלך ואיך אפשר להתמודד עם התפילה ועם הבקשות ועם התחינה להקדוש ברוך הוא. השנה הסימנים שהקדוש ברוך הוא נותן הם סימנים של הרבה התבוננות והרבה מחשבה על הדרך ועל ההמשך של החיים שלנו ושל המחשבות שלנו. אחד הדברים החשובים של יום כיפור זה לעשות תשובה על שתי דברים, על בן אדם למקום, על מה שאדם חטא בינו לבין הקדוש ברוך הוא, ועל בן אדם לחברו. וכמו שרבותינו הקדושים אומרים, אם עשית תשובה על בן אדם למקום ולא עשית תשובה על בן אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא לא מוכל ולא סולח. אדם יכול לשבת כל יום כיפור להתפלל בשיברון הלב והוא לא סלח לאיש אחד, או איש אחד לא סלח לו, וכל התפילה עלתה בתוהו, כמו שלא עשה כלום, לא העלה כלום בידו, טובל ושרץ בידו. ורבותינו הקדושים כבר משלו את זה לבית שיש בו שני דלתות. דלת אחד זה בן אדם למקום. בן אדם למקום זה החמישה דיברות שכתובים בתורה הקדושה מצד ימין, שזה דברים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ובן אדם לחברו זה החמש דיברות השניים מצד שמאל, שאחד כנגד השני. וזה שתי הדלתות. צריך גם את בן אדם למקום וגם את בן אדם לחברו. אנחנו כבר תקופה גדולה מדברים בשיעורים וצועקים לכל בני הקהילה הקדושה שאנחנו מרגישים שיש ניצנים של חבלי משיח גדולים ביותר, ומעבר לניצנים של חבלי משיח, אלא כבר רואים את הגאולה מתקרבת ובאה. מתי שהגאולה מתקרבת ובאה, היא באה בכמה דרכים, או בדרך פתאומית, או בדרך של שלבים, כי הילד השחר, כמו שהיום מבצבץ ובא לאט לאט השמש זורחת, ככה דרך אחת שהגאולה מגיעה, או כמו שמסופר על צדיקים גדולים, שכל תקיעת שופר, כל רעש חריג, הם היו קופצים והיו פוחדים שמה, זה התקיעת השופר והמשיח בא. כל העניינים של הגאולה זה רחב, זה מרוחב, ואנחנו בעוונותה רבים לא יודעים בדיוק איך יהיה הגאולה ומה יהיה הגאולה, ואף אחד בדיוק לא כתב בספרים את העומק של הגאולה, גאולה ראשונה, ששם יקום אוהבות העולם, אברהם, יצחק ויעקב, והצדיקים הגדולים, וכל היהודים שמתו על קידוש השם. אחרי תקופה תהיה גאולה שנייה, שיקומו שאר מתים ושוכני אפר, יקומו לתחיית המתים. כל הדברים של הגאולה זה דברים שיש בהם הרבה מה להתעמק והרבה מה ללמוד והרבה מה להבין. ולכן מתי שהבנו שעם ישראל עבר איזשהו נקודה רגישה ביותר, שעברנו איזשהו משהו רגיש ביותר כלפי שמיים, אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו באותו זין באדר את המתנה הגדולה של ספר דברים, שאנחנו מאמינים אמונה גמורה ואמונה חזקה בכמה שעות לפני יום הכיפורים, שבכוח של ספר דברים זה ממתק את הדין, מקרב את הגאולה, ממתק את הישועה, וגורם גם אם חס ושלום הגאולה צריכה להיות מרה, ממתק אותה, שתהיה גאולה יותר נינוחה ויותר קלה. ומשה רבנו אביהם של ישראל, משה רבנו גדול האנשים שהיה מליצי יושר על עם ישראל בכל הדורות, כל מי שקורא ספר דברים, משה רבנו עומד ומליץ יושר עליו ועל בני משפחתו ועל כל הקרובים אליו. כי המשפט לאלוקים הוא, זה לא משפט כמשפט בשר ודם שעומד איזה שופט ומחליט וקובע מה יהיה על פי מה שמתחשק לו, על פי מה שהוא חושב שיהיה יותר טוב לו ויותר גאווה בשבילו וייתן לו יותר נקודות.
אלא משפט לאלוקים. הקדוש ברוך הוא שופט, רואה את האמא הסכנה, את הילד הקטן, את האישה המסכנה, את המשפחה הקשה, את כל הדברים ביחד הקדוש ברוך הוא משקלל, וכך הקדוש ברוך הוא שופט כל אדם ואדם. שופט כל הארץ, בו יעמיד במשפט כל יצורי עולמים, מלחיים, מלמוות, מלסובה, מלשבי. הקדוש ברוך הוא שופט את כל הארץ בצורה שהוא שופט את כולם, כל אחד, על פי המשפט שיהיה לו, מה יצא מהמשפט ומה יקרה מהמשפט, ומה התולדות שיכולות לקרות מהמשפט. ברוך השם, אנחנו אומרים בערב יום הכיפורים, בזמן לא פשוט, בזמן של חרדה, כי חדוות השם ומאוסכם, זה יום היום ונורא, יום גדול, יום שכל הבריאה כולה בהמה וחרדה, שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, הקדוש ברוך הוא שופט כל הארץ, הקדוש ברוך הוא דן את כל הארץ, הקדוש ברוך הוא מעמיד את כל הארץ במשפט, את כל העולם, כל יצורי עולמים, כל מה שיש בעולם, חיות, בהמות, בני אדם, כל יצורי עולמים עוברים לפניו בדין, והאדם, שהאדם הוא בחיר הבריאה, והוא השליח ציבור של הבריאה, האדם נברא ונוצר ביום השישי, ויש בו חלק מכל הבריאה כולה, הקדוש ברוך הוא ברא אותו אחרון, בכדי לקחת מהחיות, עופות, בהמות, מהכל, מכל אחד קצת, וככה לבנות את הבכיר שבבריאה, והאדם הוא בכיר שבבריאה, והוא השליח ציבור של הבריאה, שכל הבריאה נמצאת בתוכו. יום הכיפורים, לא רק הוא אישית נידון, אלא יחד נידון עם איתו כל החיות, כל הבהמות, שהוא חלק והוא התמצית של כל הבריאה כולה. ביום הכיפורים כל הבריאה כולה נידונת ונשפטת על ידי הקדוש ברוך הוא יחד עם האדם, שהאדם הוא התמצית של כל הבריאה כולה. ועכשיו השנה הזו אנחנו עומדים לפני שנה שהיא שנה לא פשוטה. כל אחד, אין שום אדם ואין שום בריאה בעולם שיכול לומר הדברים שקרו לו השפיעו עליי. מה שקרה שנה האחרונה השפיע על כל הבריאה כולה. על מי זה השפיע בכלכלה, על מי זה השפיע בנפש, על מי זה השפיע בבריאות. אין אדם שיצא פטור בלא כלום. כל העולם כולו עבר טלטלה חזקה, טלטלה עמוקה, נפשית, רוחנית, מנטלית, כל העולם כולו עבר טלטלה גדולה ביותר. בוודאי שעלינו היום הזה, היום של עירורים, לערער בתשובה ולערער על במחשבות טובות, וגם אם יש אנשים שפגעו ועשו לנו דברים לא טובים, ועשו לנו דברים שבאמת הצדק לא איתם והמחשבות לא איתם, הגדולה של כל אחד ואחד לסלוח לכולם, כי מתי שבן אדם לא סולח, הלב שלו סגור, הוא כועס, הלב שלו אטום, הוא נמצא במצב לא טוב כלפי אנשים, אז הלב שלו לא חיובי, ואז בזמן שהלב שלו לא חיובי כלפי אנשים, אז נסגר כל הברכה ונסגר כל הטוב של האדם, כי הלב שלו סגור. לכן המעלה של כולנו זה היום לשבת ולסלוח גם לחייבים, ולסלוח גם לאנשים שעשו לנו דברים לא טובים, לפתוח ולתיר את הלב שלנו ולשחרר את הלב שלנו כלפי כל העולם כולו. וכמו שאמרנו השבוע בשיעור, שמתי שבן אדם רוצה ללכת ולעשות טוב, כל הבריאה כולה מתאחדת לעזור לו לעשות טוב. יש לנו 10 ימי תשובה, הם כנגד 10 מאמרות שנברא בהם העולם, ראש השנה כנגד המאמר הראשון בראשית, ויום הכיפורים כנגד המאמר האחרון, שנעשה אדם בצלמנו כדמותנו, זה יום האחרון של 10 ימי תשובה. והעבודה שלנו לתקן את כל 10 מאמרות שנברא העולם ב10 ימי תשובה. והכוח הגדול של האדם למסור נפש ולמצוא דברים חשובים לשנה הבאה ולקדש אותם ולשים אותם הדבר החשוב בחיים, ולהיות מסודר בצורה אגונה ונכונה, להיכנס לשנה החדשה בצורה נכונה ולא בצורה מפוזרת ומבולבלת. כי אחד מעצות היצר הרע זה להכניס את האדם לבלבול הדעת, ומתי שאדם בבלבול הדעת הוא לא מרוכז לדברים ולא עושה את הדברים בצורה הנכונה ביותר. ומשלנו את זה
לילד שעולה כיתה מכיתה לכיתה. כל כיתה יש ספרי לימוד אחרים ויש מערכת לימוד אחרת ומצבת לימוד אחרת. וכל שנה משנים את המצבת לימוד למצבת לימוד חדשה לדברים אחרים. ככה גם אנחנו, המחדש בטובו בכל יום תמיד. כל יום זה מצבת לימוד אחרת, כל יום זה דרישות אחרות של הקדוש ברוך הוא מאיתנו, כל יום זה ייחודים אחרים, וידוע על פי הקבלה, ייחוד של יום ראשון זה לא ייחוד של יום שני, וייחוד של יום שלישי זה לא ייחוד של יום רביעי, וכל יום עבודת השם היא עבודה אחרת. אבל גם יש ייחודים שנתיים שהם יותר מייחודים יומיים. קבלות שנתיות שהם יותר מקבלות יומיות, וקבלות תקופתיות שהם יותר מקבלות יומיות. אנחנו נמצאים בתקופה חדשה, התקופה השתנתה, זה לא אותו תקופה שהכרנו, זה מציאות אחרת לגמרי. העולם השתנה, התקופה השתנתה, המהות השתנתה, כל הדברים של העולם השתנו. ודאי שזה קשה לאדם שינויים, וכל אדם נלחם להישאר עם הדבר שהוא מכיר ויודע וברור לו, וככה היה רגיל אליו, כי חדש אסור מן התורה, כל דבר חדש הוא כבר נהיה אסור, הוא נהיה דבר לא טוב, הוא נהיה דבר לא נוח, דבר, נהיה דבר מפריע, מציק, לא טוב לאדם. וכולנו רוצים להישאר בישן, במוכר, בידוע, זה טוב לאדם וזה נוח לאדם, ואדם מעדיף להפסיד ולהישאר עם המוכר או להרוויח ולהתחיל עם החדש. כי המוכר זה דבר מוכר ונוח ורגילים, וגם אם זה לא נוח זה נהיה נוח כי התרגלנו לדבר. אז אם כך, אנחנו נמצאים בתקופה ובשינוי של כל העולם בכל המובנים. כל העולם כולו נמצא בשינוי מוחלט. כמו שהיה תקופות שהיה זמנים של תשובה והיה רוח של תשובה, אז הרוח של תשובה הקטה בכל העולם כולו. היה רוח של תשובה חזקה אצל היהודים, היה רוח של תשובה להתקרב לדת אצל המוסלמים, אצל הנוצרים, היה רוח של תשובה חזקה בעולם. כל תקופה יש רוח אחרת שיורדת מהשמיים, והרוח הזאת נושבת בעולם והיא משפיעה על היהודים, על הגויים, על הטובים, על הרעים. הרוח משפיעה על כולם. הקדוש ברוך הוא פותח בשמיים שער של רוח מאיזה כיוון, והרוח הזאת משפיעה לכולם. ויש זמנים שנפתחים בשמיים רוחות, שהרוחות האלה הן רוחות קשות. כמו בעוונות הרבים בזמן חורבן הבית, הקדוש ברוך הוא לקח את שתי הכוחות שהם קשים ורעים, לילית ומחלת, שאם הם מתחברים למקום שהם מתחברים, הם מחריבים את אותו מקום, והסגולה הגדולה להינצל מזה, זה אם תוציא יקר מזולל כפי תהיה, השם כפי, הוא הסגולה לפרק בין שתי הכוחות האלה, מחלת ולילית שמתחברות, אם תוציא יקר מזולל כפי תהיה, זה הכוח לשחרר את שתי הכוחות הרעים האלה שמתחברים. כל תקופה הרוח שיוצאת מהשמיים היא רוח אחרת. התקופה הזאת היא איזה רוח של מרד, של קלקול, של שבירת המוסכמות, של שבירת הקו הישר, של שבירת המחשבות הישרות יורדת לעולם. ואנחנו צריכים להידבק בהקדוש ברוך הוא דבקות גדולה ביותר. ואמרנו באחד הימים האחרונים, באחד השיעורים, שאנחנו צריכים בילקוט של המצבת של השנה הבאה לקבל ולמלות אותו בדברים שמתאימים לדור הזה. כמו ספר דברים, זה הדבר הראשון. הספר הלימוד של יום יום, בסירום יום ליום, כל יום ללמוד את הלימוד של אותו יום. הכוח הגדול של התורות של שוב הישראל, התפילות של שוב הישראל, ההנהגות של שוב הישראל, המנהגים של שוב הישראל, שזה מרוכז ושזור את הדרך של אבותינו ורבותינו הקדושים שהתנהגו והתנהלו, הכל קשור ושזור, כפתור ופרח, כפתור ופרח אחד לשני. עוד יסוד גדול שאמרנו שכל אחד מתוכנו צריך למצוא את משהו מיוחד בו, ולכל אחד אין בעולם
אדם שאין בו משהו מיוחד, ולכל אחד מאיתנו יש כוח מיוחד, וכל אחד צריך להוציא את הכוח המיוחד שיש בתוכו ולפתח אותו ולהביא אותו למקסימום ולתת אותו לקדוש ברוך הוא. ועל זה הגמרא אומרת, כבד את השם מעונך, תמצא את הטוב שבך ותוציא את הטוב שבך לכבודו של הקדוש ברוך הוא. זה עוד משהו בילקות שלנו, ובילקות שלנו עוד יסוד גדול. אדם חושב 60,000 מחשבות ביום. אין שליטה על המחשבות. גם בשעת השינה אדם חושב, וכל הזמן המחשבות רצות, שליליות, חיוביות, פחדים, לא פחדים, דאגות, לא דאגות, מחשבות נכונות, לא מחשבות נכונות, ולשלוט על המחשבות אי אפשר. אדם יכול לשבת במקום ובכלל הוא חושב על דברים אחרים. אדם צריך להיות כאן ועכשיו, ואדם צריך לקחת ולבנות בראש שלו מערכת שלמה של המון מחשבות חיוביות, משניות בעל פה, סיפורים מהגמרא, דברים רוחניים שמשפיעים עליו, שמתי שמתחיל להיכנס אצלו מחשבות שליליות של יצר הרע, של הריות, של פחדים, של דברים לא טובים, מיד הוא ישלוף מהמקום המיוחד, מהמחסן הקדוש בראש שלו, הוא ישאב משם, ישלוף משם את הסיפורים על רבי עקיבא, סיפורים על יוסף הצדיק, סיפורים על דוד המלך, סיפורים על קדושי עליון, משניות בעל פה שבראש שלו, ואז הוא יעצור את המחשבות השליליות שבראש שלו. כי אם אדם ייתן לעצמו ללכת אחרי המחשבות השליליות, המחשבות השליליות ייקחו את האדם למקומות הרעים והקשים, וככה אדם יעשה את ההחלטות הרעות והקשות והלא טובות ביותר שיש בעולם. האדם חייב שיהיה לו מחסן של מחשבות חיוביות, ולהתחיל את המחסן הזה ביום הכיפורים הזה, סיפורים מהגמרא על רבי אלעזר, על רבי עקיבא, על קדושי עליון, על הגדולים של עם ישראל, על האבות, על הצדיקים של עם ישראל, לשמור מחסן עם מחשבות חיוביות וקדושות, על צדיקים קדושים, על מעשים גדולים, על מעשים של גבורה, על מעשים של מסירות נפש. ומתי שיכנסו לאדם מחשבות חס ושלום לא בריאות, לא טובות, לא של עבודת השם, לא של יראת שמיים, לא של מצוות, לא של מעשים טובים, מיד הוא ישלוף משם המחשבות קדושות, ויעצור את המחשבות השליליות, יעצור את המחשבות של היצר הרע, יעצור את השצף, קצף של ה-60,000 מחשבות ביום, ולא ייתן לשום מחשבה שלילית להיות בתוכו. אתה יכול לשבת פה בכיסא ולהיות ימים אחורה וימים קדימה, וחודשים אחורה וחודשים קדימה, אבל אתה צריך להיות ממוצב בכיסא, ואם באים לך מחשבות לא טובות, יהיה לך מחסן של מחשבות קדושות, למלות את הזמן עם מחשבות קדושות, עם ספר דברים, ועם כבד את השם מעונך, שתוציא את הטוב שלך, ובזה תכבד את השם, שכל אחד יחפש את הטוב שלו, מה הוא מיוחד ביותר, ומה שאתה מיוחד ביותר, את זה תיתן לקדוש ברוך הוא. ועם מחסן מלא במחשבות קדושות, והמחשבות קדושות האלה שיצרו את ה-60,000 מחשבות לא ישרות ולא אגונות שעולות לאדם בראש שלו. ברגע שבן אדם מקפיד ביום ליום, כל יום את הלימוד היומי, שבלימוד היומי יש סודות גדולים וסודות קדושים ועצומים שתמונים בתוך הלימוד היומי, והאדם יסתכל על החיים שלו בצורה אגונה ובצורה נכונה. יש לנו שתי כוחות בחיים, יש לנו את השכל שחושב, את הלב שמרגיש, ואת הגוף שגם לו יש רצונות. ואדם צריך להיות חכם, ללכת בין שלושת הדברים האלה, בין הראש שהוא סוחר והוא במסחר רוצה להשיג דברים, לבין הלב שזה הרגשות ורצונות של הרגשה ומה שהוא מרגיש בלב, לבין הגוף שיש לו גם איזשהו תביעות על האדם. הרבה פעמים אדם עושה דבר והוא מרגיש בגוף לא טוב עם הדבר. למה? כי גם לגוף יש רצונות ומחשבות שהוא רוצה. ואדם צריך להיות חכם, לשמוע מה השכל אומר, להרגיש מה הגוף רוצה, וללכת עם הלב, ולכן קוראים אומץ לב,
ברגע שיש לאדם את כל המבנה השלם של ספר דברים, של שליטה על המחשבה, של יראת שמיים, של עבודת השם, של ללכת אחרי דרך של עשה לך רב, של כל הדרכים הנכונות, אז האדם בונה לעצמו יכולת אמיתית ויכולת נכונה לשרוד את התקופה הלא פשוטה שאנחנו נכנסים לתוכה. אתמול דיברנו באריכות על העניין של השק. אנחנו מאמינים שחלק מהמשבר של הדור הקודם זה ממש כמו חורבן, ובזמן החורבן לובשים שק, והתיקון של השק הוא תיקון גדול ביותר למידת היסוד ולמידת המלכות, שהמלכות של הקדוש ברוך הוא נמצאת בצער גדול. הקדוש ברוך הוא, הבית שלו חרב, חרב ביתו, הבית של הקדוש ברוך הוא חרב, ועכשיו בעוונות הרבים בתי כנסיות שזה בית השם, גם זה התפילות שם בצורה של חורבן, ואנחנו מאמינים שנכנסים לזמן לא פשוט, ועם שעה ביום של שק על הגוף, יש בזה תיקון גדול ויכולת גדולה לעבור את חבלי משיח ולעבור את הזמן הקשה ואת הזמן המר ואת הזמן הלא נוח שאנחנו נמצאים בו. ונסיים בסיפור של רבנו יואל מסתמר, שרבי יואל מסתמר היה קדוש עליון. באחד השנים רבי יואל מסתמר דרש ואמר לקהל הדתו, שמשל הדבר למה הוא דומה? לקהילה, שהקהילה הזאת חטאה בפני המלך, והם פחדו. הם ידעו שהמלך יכול להוציא אותם להריגה ויכול לעשות להם את הדברים הקשים ביותר. מעשו בני הקהילה, ישבו וחשבו ודנו ולא ידעו מה עושים. בסוף הם החליטו ללכת לאחד היועצים והשרים של המלך להתייעץ איתו מה המלך אוהב, איך לרצות את המלך. הלכו לאותו אדם וסיפרו לו מה חטאו, מה עשו, מה פשעו, מה בגדו, מה עשו לא טוב למלך. ואחרי שהתייעצו, אותו אדם אמר להם, המלך הזה אוהב דבר אחד, ומתי שיש לו את זה, הוא שמח. ומתי שהוא שמח, הוא יכול לסלוח ולחפר לכל הדברים. אין דבר עומד ליד הדבר הזה. שאלו אותו מה הדבר הזה, אמר להם דמעות. מתי שהמלך הזה רואה דמעות, אז המלך הזה מקבל את הכל. ואמר להם אותו אדם, מתי שאתם הולכים למלך ותפקו בפניו ותבקשו את הבקשות, תזכירו גם אותי, כי גם עליי הוא כועס, שגם לי הוא יסלח. גם אנחנו, אמר רבי יואל מסתמר, נמצאים בזמן קשה, בזמן לא קל, בזמן לא פשוט, בזמן שמלאך המוות מסתובב, בזמן שהעוני קשה, בזמן שהצער קשה, בזמן שהעצבות קשה, בזמן שכל הדברים הלא נוחים נמצאים. אולי התרגלנו ויום ועוד יום ועוד יום, וכבר אנחנו גם הנה מקבלים עוד יום, כמו שהיה בפסח פחדנו והרגשנו קשה, והיינו בחרדה גדולה, והנה התרגלנו ועוד יום סגורים, ועוד אנשים מתים, ועוד אנשים חולים, והפרנסה קשה מיום ליום, והצער גדול מיום ליום, ואנחנו חיים את זה, ונהיה לנו הכל כהרגל. אבל ההרגל הזה הוא מסוכן, כי כמה שמתרגלים לזה יותר, הקדוש ברוך הוא מעלה את המינון של הצער, של היגון, של המכות ושל הכאב. כי הקדוש ברוך הוא לא עשה את כל מה שעשה סתם. הקדוש ברוך הוא עשה את זה בשביל שנשוב בתשובה. וכל עוד שלא שווים בתשובה, אז הקדוש ברוך הוא מרים את המינון. ואם לא עושים תשובה אמיתית, מאום כדליבה, שמשנים את כל המהות של החיים, אז כל המציאות של העולם תלך ותשתנה ותמשיך להשתנות עד שנגיע לקצה ונרים ידיים ונאמר נכנעים ומקבלים עול מלכות שמיים. או שנעשה את זה בדרך קלה ובדרך פשוטה, שנרים את הידיים ונכנע למלכותו יתברך ונקבל עלינו עול מלכות שמיים, או חס ושלום שלא נעשה את זה בדרך הקלה, ואז בדרך הקשה, בסיבוב הארוך ביותר והכואב ביותר וחללים רבים, עד שנרים ידיים ונקבל עלינו עול מלכות שמיים, וזה יהיה יותר בקלות. לכן הדבר שמלך מלכי המלכים, המלך הגדול, אוהב זה הדמעות. תשב אנוש הדקה, אל תאמר הדקה, אומרת הגמרא, על הדכדוכה של נפש. הדכדוך של הנפש שנוריד דמעות להבינו שבשמיים, ונעשה תשובה מעומק הלב, ונקבל את מלכותו יתברך, ונקבל על עצמנו לו מלכות שמיים באהבה גדולה, וכולנו נעשה תשובה מכל הלב. יום כיפור זה זמן של תשובה.
יום כיפור זה זמן של תשובה. יום כיפור הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה של כולם, שומע כל בשר, עדיך כל בתפילה, כל בשר יבואו. הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות, שומע את התחינות, שומע את הבקשות, שומע את כל התחינות של עם ישראל. נקבל את הכל בהכנעה ונקבל את מלכותו יתברך ונחזור בתשובה ונמלא את הדלי עם הדמעות שהקדוש ברוך הוא סימה דמעתי בנודיך, וכך הקדוש ברוך הוא ימחל ויסלח ויחפר לכולם. גם אנחנו מבקשים מכל בני הקהילה הקדושה, כל השנה, כמה פעמים היינו חולים, כמה פעמים היינו במצב לא טוב, כמה פעמים היינו במצב קשה. גם היום, עכשיו גמרנו דיבור עם הרופא, לא יודעים איך נצום, לא יודעים איך נעמוד בזה. בעוונות הרבים לא מניחים תפילין בגלל רפואה. הימים קשים, המצב קשה, הבריאות קשה, הכל קשה עלינו. אנחנו מבקשים ממכם, מתי שתגיעו לפני המלך ותיתנו לו מהמשקה שהוא אוהב את הדמעות ותתפללו לפני הקדוש ברוך הוא שיסלח לכם, תאמרו לו שמי נתן לכם את העצה הזאת, זה אנחנו נתנו את העצה, שגם לנו יסלח, גם לנו יחפר ויושיע אותנו מכל הצער והיגון והנחה שאנחנו חיים ונמצאים בה. אנחנו אוהבים את כולם אהבה גדולה. ידעו כולם שהקהילה שלנו היא קהילה קדושה. קהילת תשובה ישראל היא קהילה רמה וקהילה קדושה שעושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אנחנו יכולים להגיד לקדוש ברוך הוא שאין קהילה מיוחדת עם מידות, עם תורה, עם עבודת השם, עם חסד, עם צדקות, עם מעשים טובים כמו הקהילה שלנו. הקדוש ברוך הוא תדע, תיתן לקהילה הזאת כמה שתיתן לה יותר ברכה, לא יהיה לך נאמנים כמו בני הקהילה הקדושה שובה ישראל, נאמנים בגופם, בנפשם, בממונם, בכל אשר להם, אוהבים אותך אהבת אמת, אוהבים אותך אהבת אמת, עבדים, ענה עבדה דקוצ'ה ברכו דסגידנה קמה, אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא שמשתחווים, מתכופפים לו, שמקבלים את מלכותו יתברך, וגם אם טעינו, וגם אם טעינו כלפי התורה הקדושה, התורה הקדושה תסלח לנו, הקדוש ברוך הוא תסלח לנו, מבקשים מחילה, מוכלים לכולם, מחפרים, שהשם יחפר לנו, יסלח לנו, הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו, ונזכה בעזרת השם כולנו לשנה טובה, לברכה, לחתימה טובה. בבקשה צדיקים, תתפללו עלינו, מחילה מעומק הלב מכל אדם, אם גרמנו לו צער, אם פגענו באיזה אדם. אנחנו שוב חוזרים בערב יום הכיפורים, אנחנו מוכנים להיות כפרה על כלל עם ישראל בכל רגע ורגע, ועל כל אחד מכל בני קהילת תשובה ישראל, כדל, כעשיר, כעני, כגדול, כקטן, מוכנים להיות כפרה על כל אחד משוב הישראל. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה וברכה, אריכות ימים ושנות חיים, תשובה. הקדוש ברוך הוא יכניס בליבנו הרהורי תשובה ונשוב עד השם, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יקבל את תשובתנו ונזכה לחיים ארוכים עם שנה, עם שינוי אמיתי, עם שינוי בריא ועם שפע גדול ועם הצלחה מרובה. בשורות טובות והצלחה גדולה.